שמתנשקים, דופקים בפה. שוברים את הכוס, הבן שובר את הכוס ואז מתחתנים. אם בת אוהבת בן ובן אוהב בת, אז מתחתנים ומצווים על החתונה. מתי מתחתנים? בחתונה. מי היה בחתונה? אני הייתי פעם אחת בבר מצווה, שגם זה מתערבב עם חתונה. כדאי לה להתחתן לידי? כן. עם מי עדי מתחתנת? עם אורן. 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 אתם מכירים אותו? כן. מי זה אורן? חבר שלה, אתה לא מבין, אין לך מוח. מה אתם אומרים עליו? הנה עדי. עדי ואורן. עדי חמודה. הוא יפה. שהוא גיבור. זה אורן? כן. וזה? טוב, שעתיים. טוב, שעתיים. ולמה? למה מתחתנים? למה? כי הם עולים. בית משלה, היא צריכה בעל משלה. כי הם רוצים להצטלם. כי היא רוצה להוליד ילדים. אתם גם רוצות להתחתן? כן. מה אתם רוצים להגיד לעדי לחתונה? מזל טוב והרבה הרבה אושר בחיים. שיהיה לה המון אושר, בריאות ואהבה. שיהיה לך יום הולדת שמח. שיהיה לה המון מזל טוב. אבל מי יצלם אותך? הנה, תראו אתכם. ביי ביי.